הקדוש ברוך הוא לא עזב, לא עוזב ולא יעזוב, כי לא ייטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית. כולנו יחד נתחזק. אף אחד לא יכול לישון בשעות האלה. לישון בשעות האלה זה להיות אכזר, זה לא תעמוד על דם רעך. לשבת ולצפות בסרטונים מה קרה פה ומה קרה שם, זה לא תעמוד על דם רעך. תקרא תהילים, תקרא תהילים, תלמד חומש פרשת שבוע עם רש"י, תלמד, תלמד, תשתלם, תשתלם, אח שלי, תעשה בגרות, תהיה בוגר כבר. יהודי בן 20-30 לא יודע פרשת בראשית, לא יודע שמע ישראל, לא יודע אשר יושבי ביתך, לא יודע להתפלל, לא יודע לברך ברכת המזון, לא יודע מתי משתחווים בתפילת 18, מה זה אבות בתחילה וסוף, מה זה הודעה תחילה וסוף, לא יודע כלום מהחיים שלו. בוא הנה, אתה בחור ישיבה, אני מדבר לבחורי ישיבות, אתה בחור ישיבה, אתה לא לומד הלכה, אתה לא יודע כלום, אתה בור ועם הארץ. אתה יודע לי רק גמרות, תלמד הלכה, איך תחיה, איך תדע, מה זה שבת, מה זה הלכות שבת. בוא הנה, דברים פשוטים לא יודעים. אני מדבר לכולם, אני אומר, כל אחד צריך להתחזק במקום שלו. אין דבר כזה, אחד יגיד, אתה יודע מה, אני מסודר, אין מסודרים, אף אחד לא בסדר. אף אחד לא יכול להגיד, שמע, אני בסדר, אבל אשמים אנחנו. כל יהודי שנתקע, חלילה, שערה של יהודי שנגזרת מהראש, כולנו אשמים בזה. אף אחד לא יכול להגיד, אני נקי, כולנו על הפנים. כולנו נתחזק, כולנו נעמוד חזק בתפילה. אתמול הייתי בבאר שבע, זכיתי להיות בבאר שבע, וברוך השם, דניאל, השם ישמור אותו, לקח אותי ככה ל... היה לי כל כך כיסופים שנים ככה לראות את הקבר של רבי חיים חורי עליו השלום. צדיק יסוד העולם היה, מפחיד. הגויים היו רועדים ממנו פחד מוות. פעם היה רבי חיים חורי עליו השלום שהיה בטוניס, הוא עבר, חוץ מכבודכם, כן? הבן של המושל עמד במרפסת והשתין עליו. הרב הסתכל עליו ועשה ככה. הוא נשאר ככה. לא זז. והרב הלך. כולם. פסל מאובן. לא זז. הוא היה מביל, הוא היה קדוש עליון. כלום. אבא שלו בא, השייח, מה זה? מה קרה? אם הוא יתעסק, תגידו לי. אני בטוח, הוא יתעסק עם הרב של היהודים. זה רב חיים חורי, רחם השם. אני מתעסק איתו, אמרו לו, כך וכך עשה. איכשהו היה מאובן, נתן לו סתירה. פעם, מה שמך? לא מצאת עם מי להתעסק, רץ לרב. רבנו. אמרו לו, אני לומד, למה, כן, כמו דור, למה יפריע לי? אמרו לו, רבנו, מה עשית לבן שלי? אני לא עשיתי לו כלום, הוא פגע בתורה, התורה פגעה בו. תמחל לו, אני מבטיח לך. אמרו לו, תתראה, בשבילך, שאתה הרב של המוסלמים, שאתה תדריך אותם בדרך שאתה לא להתעסק עם יהודים. אני הפעם מוכן, לך, הכל בסדר. בא הבית הזה קם, אבא, אבא, תן לו שתי סתירות, אמר לו, עוד פעם אתה תתעסק עם היהודים, לשבור לך את הראש שלך. מפחיד, היינו שם אצלו. אמרתי לדניאל, בואו נעשה, עשינו 7 עקפות למנצח, מזמור לדוד הלכה, שימו מצחה סביב הקבר שלו, והתפללנו על עם ישראל. אני רוצה לומר לכם, היינו שם, הייתי באיזה בית כנסת שם, בבאר שבע, ונתתי שם, שום מיני לתת דרשה, נתתי שם דרשה איזה שעה, בן פורת יוסף ציבור. אני רוצה להגיד לכם, עם ישראל צמא. עם ישראל רוצה לחזור הביתה. עם ישראל מכיר, מרגיש את המקורות שלו. כל יהודי שבא לשיעור תורה, אתם יודעים, הייתי שם בבית כנסת, ואני ראיתי את זה בהמון מקומות. הייתי שם בבית כנסת, התחלתי לדבר, היה שם אחד, אתם מכירים את אלה ש... אוהבים להפריע. צועק באמצע להפריע. וכאנשים אומרים לו, שתוק, תפריע, צא החוצה. פתאום לאט לאט אני רואה. הוא התרכז ביותר מכולם. איך הוא בא אליי בסוף השיעור? וואלה, תודה רבה. תאמין לי, היה פצצה. אנשים הסתכלו מהצד, לא הבינו. בוא נאמר, חזר בתשובה. איזה דברים יפים, הוא אומר לי. תדעו לכם, גם מי שמתנסה איתך, כי הוא לא יודע, הוא לא באמת רע, הוא לא יודע, הוא פתאום שומע, וואו, בואו לא צודק, מה אני אומר? מה אני אומר? כמו שהוא צעק לי פעם שהייתי בית אבלים בר מינן, הוא קם צועק לי, מיסיונר, מיסיונר! שהוא גאה לגמרי, אני מיסיונר, תאמין לי, אם היה בא מיסיונר, הוא היה שומע יותר טוב ממה שהוא שומע אותי. מיסיונר, מה מיסיונר? אני מיסיונר, אני מוכר לך את התורה שלך, יא חמור. אתה יום אחד הבן שלך יתחתן, את מי תביא? אתה תביא כומר שיעשה לו חופה ותקרא לי, תגיד לי את האמת. כשיבדל לבן שלך ילד, יהיה לך נכד, את מי תביא שיעשה ברית מילה? אתה תביא כומר או קדי או ארכיבישוף? או מה תביא? תגיד לי, תגיד לי, תגיד, תביא פחה, תביא פח זבל, מה תביא? תספר לי אתה. אתה תביא רב. איך אמרתי לכם, בזה אני אסיים, אחד בא לרב פעם, אימסתם כבר, יאללה, לכו אתם הדתיים, כל הזמן רוקדים על אדם, רק מישהו מת, אתם באים, בלבלים את המוח. אמר לו הרב, תקשיב, תובלתי את עצמם, חבל על הבריאות שלך, תראה נשמה, זה לא יעזור לך, כשאתה נולד, בא רב, חותך לך, עושה לך ברית מילה.
אתה גודל ברב, עושה לך בר מצווה, אתה גודל קצת ברב, מקדש אותך, אתה מת ברב, קובר אותך. מאז שאתה נולד, עד שאתה מת, הרב יהיה מעריך, לא יעזור לך כלום. אז לאן אתה בורח? אתה מוכן שיבוא מישהו אחר? ודאי שלא. אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שבאמת רבותיי נזכה באמת להתקרב אליו, לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מיד כל אויבינו ויוצאנו וכן מבקשי רעתנו. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. עוצו עצה ותופר, דברו דברו ליעקב כמנו אל, תיפול עליהם ואתה מפחד. בגדול זה נרחה ידימו כאב ונוכן יהי רצון ונאמר, אמן.